רשות מורה ורבותיי. דוד תרמו. הרבנים העיקריים, שאין אני ראוי לעמוד לידכם. בדרך כלל תפקידי וכל שייכותי זה כדי לשיר לקדוש ברוך הוא. מעולם לא דיברתי בציבור, אבל במעמד כזה יש לי מחויבות בתור בן לאב, הלא הוא אלופי מורי רבי יודעי, שהיה לי כאב, אב רוחני. כשאני מדבר על רבי דוד, קודם כל קשה לדבר לשון עבר. דבר שני, זה לדבר על מורה דרך, אישיות, בפחד, בחלחלה, ביראת קודש. כך היה התנהגות איתו. כך הוא מתנהג כלפי אחרים, כמו שהזכירו הרבנים החשובים. היה ציל נפש, ניקיון הדיבור, ניקיון המעשה, משנתו, תפילתו. הייתה סדורה נקייה, כמו שהזכיר הרב מקודם, הרב ראשי. כולם היו מרגישים השומעים שהם עולים במעלית בתפילה שלו. יש כמה נקודות דרך ברשות הרב אלבז שאני אזכיר, שאני חושב שתחילת הדרך זה היה נפשו כשורה בנפשו. זכיתי שהרב אלבז היה בא הליכוד ימים ושנים, וזכיתי אני בתור ילד קטן שהרב אלבז היה בא רחוב דוד ילד לאמי ומבקש ממנה רשות לקחת אותי לפשיטות, היו קוראים לזה. היינו הולכים לפשיטות. הוא היה אומר לי, אתה תשאיר, אתה תפתח להם את הלב ואני אדרוש. תודה רבה שזכיתי. נמצאים כאן גם מורים שהיו לי מורי הוראה שיבדלו לחיים טובים, אמן, עד 120. ואני מדבר עליהם ביראת כבוד. רבי יגאל בן חיים, רבי סימן טוב, כל אחד בבית כנסת אחרת, בבוכרים. ורבי יגאל בן חיים זכיתי לשבת על הברכיים שלו, והוא זה שהראה לי את הכיוון של המקאמים. רבי סימן טוב שי, שאבי עליו השלום לקח אותי בבית כנסת האולפלים, של החכם נחם לוי, וגם הוא התנהג איתנו כמו בנים. ובכן, רבותיי, בגיל 6, אבי עליו השלום לקח אותי לנתניה. היו חבר חזנים שהיינו נוסעים בירושלים, כמו שהזכרתי שיבדלו לחיים טובים, רבי יגאל, רבי סימן טוב, אפרים אבידני, איזה 10-12 חזנים שהיו הולכים וחייבו לשמוע את רבי דוד. זה ניסיון שלי, שלנו אישי, עם דמות שאי אפשר לתאר אותה, בייחוד בעולם החזנות. היינו ילדים, הייתי ילד קטן, היינו באים לשמוע אותו תפילה, ואבי עליו השלום היה אומר לי, יחיאל, אני רוצה שאתה תצלם את התפילה של רבי דוד. תזכור, תנסה בכל קטע, בנשמע, באילופינו, מה עשה, איך עשה, את הביטוי של המילים, את הכוונה של המילים, את הדקדוק של המילים. הוא לא ביקש ממני שאני אזכור אם הוא הלביש קטע של עבד אל-והאב או וכן על זה הדרך של זמרים או זמרות. ביקש ממני לשים לב לחלוקה של רבי דוד, חלוקת התפילה של רבי דוד. קודם כל רבי דוד הייתה לו חלוקה מאוד מעניינת, הרבה הזכרו אותו, בניו שיחיו עד 120, חבריו וידידיו, אבל אני זוכר אותו איך שפתחתי את העיניים וכמה כבר ילד בגיל 6 יכול להבין בתפילה. אני זוכר שקודם כל הוא היה מתחיל, ואני רוצה להדגיש את המילים האלה לנוער הצעיר, לחזנים המתחילים. קודם כל היה מתחיל מיקי להשם המבוכה, עד ברכות השם המבורך, לא שמעת מקום אחר. מדוע? הייתי שואל אותו, מדוע רבי דוד? אני בירושלים רגיל לשמוע הרבה חזנים, איך שמתחילים, לא עובר 7-8 שניות, רס, ביד, הולכים, באים, ימה, בקט, בצפון, בנים. אומר לי, הנה, תקשיב,
במקם אחד אתה צריך למצות את כל הצלילים שלו. למשל, תיקח לך מקם ביד. יש לו 8 צבעים. יש לו 8 וריאציות. 8 צורות. הוא ביד, הוא דוקה, הוא שולי, הוא חוסני, הוא אספהאן, הוא אשירן. רבי דוד, 7 צורות יש למקם ביד. כן, וכן על זה הדרך. ואני זוכר שמוצאי שבת, בדרך חזרה לירושלים, אבא עליו השלום היה שואל אותי, נו, מה למדת? מה שמעת? לשמוע סתם, זה לא עשית בזה שום דבר. אמרתי לו, אבא, אני ילד קטן, אומר, ילד קטן, אתה חייב עכשיו להגיד לי את כל התפילה, אם לא, אני לא מביא אותך עוד פעם. אחרת לא תלמד. מה אתה רוצה שאני אגיד לך שאתה יודע? אתה לא יודע שום דבר. הייתי מנסה לחשוב. זכינו ובאנו עשרות פעמים לנתניה, וכל תפילה, רבי דוד ריחי היה חזן שהיה מדבר עם מלאכים. זה לא תפילה שהוא היה מדפדף את הדפים, או רק כדי לצאת ידי חובה. שהוא התפלל, ושהוא אמר כל עצמותיי תאמרנה, ושהוא הזכיר בקריאת התורה, זה היה ידוע רבי דוד. הרגשת שאתה נמצא בקריאת ים סוף, 10 הדיברות, אם זה משכן, אם זה כל העניין שבתורה, הרגשת שרבי דוד חי את מה שהוא אומר, עושה את זה מאהבה, בצנעה. זה דברים שיצאו מן הלב ונכנסו אל הלב. יותר מאוחר, אני זוכר, שנה אחרי זה, חנכו בית כנסת חדשה בנתניה, כנסת זכר צוללי דקה. נסענו חבר חזנים גם בירושלים, היו ביניהם עליהם השלום מוני תימוני והרבה חזנים. ואני זוכר שבאנו לה בכנסת, רבי דוד ישב בשורה 50 או 60. ואז הוא אבא אומר לי, רבי דוד רוצה שאתה תשאיר בתצאי. אמרתי לו, אבא, איך אני יכול לפתוח את הפה? איך אני מתרגש, אני אטעה. אני לא יכול. אולי פעם הבאה, אמר לי עכשיו אתה חייב לשיר. התחלתי לשיר בתצאי שלמדתי מרבי דוד. וניסיתי, כמו שאומרים, לחכות אותו, כמו שאומרים, טיפ-טיפה. אני זוכר, רבותיי, את רבי דוד, הוא הראשון, חיבק אותי אחרי השיר, נשק אותי, הוא אומר לי, ככה תמשיך. באותו רגע הוא לקח נשמה, והוא העלה אותה למעלה. החיוך שלו, החום של הגוף והחום של המילות, האהבה שלו, לעד זה תמיד יישאר. זה מה שעודד אותי. יותר מאוחר זכיתי לשבת הרבה עם רבי דוד. בארצות הברית שהוא היה בה, שנה אחת, כמה שנים גרנו ביחד. יום היינו עושים לתפילה של הבוקר, היינו חוזרים. היום רבי דוד היה אומר לי, אתה יודע, יש כל היום לפנינו. בוא נקרא תהילים. אני פרק, אתה פרק. ואני חשבתי שאני יודע שירה. שרבי דוד היה אומר פרק תהילים, רק היה פותח את הפה, הרגשתי כמה אני קטן. הרגשתי כמה שאני רוצה ללמוד. והייתי אומר לו, רבי דוד, איך אתה? מכונה לא יכולה לעשות דברים כאלה. איך אתה הולך מקם אחר, ואתה מסתובב בצבע, אתה נמצא בביד, סי במון, ואתה צריך לחזור לנהרון. איך תחזור? הוא אומר, חביבי, ברגע שאתה עושה את זה מהלב, הקדוש ברוך הוא מזמן לך, אל תדאג. תעשה את זה מהלב. אל תעשה את זה כלאחר יד. ואל תהיה כמו רדיו שזורק תחנות, שלא יחשבו שאתה לא יודע לחזור. תתפלל לכוונה, תחבר, איך הוא היה אומר לי, תנתק את הגוף, את הנשמה מהגוף, ואז יש לך סייעתא דשמיא. וככה היה רבי דוד בתפילה שלו. שהוא היה מתפלל, הרגשת שהנשמה התנתקה מהגוף. הוא היה עף. למעלה. זכינו. באמת זכינו. הביקור האחרון אצל רבי דוד היה מאוד קשה. מאוד קשה. מאוד קשה לראות איך יהודי ירא שמיים, חזן בעל שיעור קומה שזכה באמת מהקדוש ברוך הוא לשמח אלפים של אנשים. הרגשת שמלאכים נמצאים בתפילה שלו.
התקשר אליי רבי שואט, נגן קילו, הוא אומר בוא נעשה מצווה רבי דוד, לא מרגיש טוב. בביקור האחרון שהייתי בארץ. אמרתי לו, אני מגיע אליך לנתניה, נפגשנו בנתניה, הלכנו לרבי דוד. הרגשתי שרבי דוד רוצה להגיד לי משהו, הוא לא יכול לדבר. הרגשתי שהוא רוצה להגיד לי, אבל האצבעות, הרוח שלו, המצב הפיזי היה מאוד ירוד, אבל הרוח שלו הייתה למעלה. כשאני שרתי, האצבעות שלו שר, כל הגוף שלו שר. ואני אסתכל ככה, סעו המה לנוחות, אז הוא נתן לו נכון. זה כאב, רבותיי. כי עוד פעם, אין לך את רבי דוד, לבוא לשאול אותו, רבי דוד, איך אתה עושה ככה את הדבר הזה? כל הזמן אתה רוצה ללמוד, לא משנה באיזה גיל אתה נמצא. בשנה וחצי האחרונות, רבותיי, עולם החזנות איבד את היקירים מבניו. רבי רפאל נדב שנפטר, חברנו וידידנו, חברי לכיתה, הבן שחכם לחמים, רוני לוי, ועכשיו איבדנו את רבי דוד. עלינו מוטל התפקיד איך תמיד להמשיך ולשמח אנשים, רבותיי. כל חזן שיעלה לתיבה, שלא יסתכל כמה הוא מקבל, איך יצא לו, לא יצא לו, מי יזמין אותו, את מי הוא יכניע, חס ושלום, בלי קנאה, בלי חס ושלום, בלי שום, לרבי דוד לא היה גרם אחד של קנאה בגוף שלו. היה תמיד, פתאום הייתי מופיע בבית העם, הייתי רואה רבי דוד, הייתי רואה כל של העולם, הוא בא לשמוע אותי, אוי אוי אוי, אוי אוי. אמרתי רבי דוד, כבודו בא לשמוע אותי, אני עפר לרגליך. הוא אומר לי, אתה תלמיד שלי ואני מתגאה בך, אני אוהב אותך. הוא באמת אהב. שרבי דוד אומר, אני אוהב אותך, זה אמיתי, אמיתי. אמיתי היה. באמת. אני רצון, כמו שאומרים, כמו שהרבנים תמיד אמרו, שיתפלל עלינו בשמיים. ושכל חזן וחזן באמת ילמד מרבי דוד. ישמע אותו עוד שוב ושוב, וננסה לתלות מעט מן המעט שרבי דוד ידע. כי רבי דוד היה אנציקלופדיה, קונקורדציה, איך שתקראו לזה. תלמוד בבלי של החזנות. לא היה מקם שלא שלט בו. אפילו רפאל נדב, שהוא היה עכשיו בגדולי החזנים, תמיד היה אומר לי, שאני רוצה לשמוע אמיתי, משהו אמיתי, לא מזויף, זה רבי דוד ריאני. אני אספר לכם מעשה מאוד מאוד קצר, בכמה שניות ואני אסיים. כשהייתי חזן בשער הציון בארצות הברית, בשנת 85, שנה אחרי זה, ירדה אישה מעזרת נשים. היא הייתה מהעדה התוניסאית, קראו לה אנה ראשי. אומרת לי, אתה למדת ברבי דוד ריאחי? אמרתי לה, ודאי, אני התלמיד שלו. את כל מה שאני יודע, אני יודע רק ממנו. איך את יודעת? היא אומרת, אני מתוניס. זה אחד הרבנים, נדמה לי הרב מזוז הזכיר פה שהיה תוכנית שעה אחת שאבא היה נותן. ובמקביל גם היו עושים תוכניות לנשים, יהודיות שהיו שרות כל מיני שירים. היא הייתה אומרת לי שהיינו רואים את רבי דוד ברדיו, היינו עומדים בדום. הוא היה נכנס כמו מלך בציפור. אתה יודע מי זה רבי דוד? באיזה גיל שמעת אותו? אמרתי לה, באיזה גיל? בגיל 40 נדמה לי שהוא היה. לפני 45 שנה היינו באים לנתניה, אז הוא היה בגיל 40. אומרת לי, אני שמעתי אותו בגיל 17. עבדולוהב לא שר כמוהו. כל הזמרים הכי גדולים. הוא היה ענב, כמו שהיה בא, ככה היה הולך. מי שהיה לו מוחא כפיים היה משפיל את זה. איפה יש עוד אנשים כמוהו? בעזרת השם, אנחנו כולנו תקווה, רבותיי. אני רוצה, כמו שאומרים, ברכת הדיעות, לברך את כל הקהל ולאחל שיתפלל עלינו רבי דוד. שנזכה תמיד, איך אומרים, לשמח לב אלוקים באדם, ושכל החזנים, כמו שהוא תמיד יחד את כל החזנים. וכולם ראו את הענבה שלו, שכולנו נהיה מאוחדים ביחסים של בן אדם לחברו, מאוחדים בשירה, ומאוחדים לקראת הקדוש ברוך הוא, בעזרת השם שיבנה בית המקדש, נזכה להיות עם רבי דוד שוב, בעזרת השם. השם יאריך ימיכם בטוב. אשכבה. יחי על אשכבה.
נוסח יביל נהרי. והחוכמה והעין תימצא באיזה מקום בינה אשר מצא חוכמה
השוכנים עמו בכלל הרחמים והסליחות וכן ירצון ונאמר רבותיי, חזק ואמץ.